Gush Katif. בין צומת סעד לאלומים. אתה אומר? אז סיפרתי ש... כולנו פה שרידים, שרידים ו... בתוך שרשרת ארוכה. קפץ מהרכבת כשכדורים עפים לו מעל הראש, הוא רץ כל הלילה בדרך לשם לטרבלינקה או משהו כזה. עלה לארץ בשנת 52, זה לא פעם ראשונה, לא פעם אחרונה, מקווה שאולי פעם אחרונה. לפני שהוא נפטר, הוא קרא לי למיטה שלו ואמר לי, הנה אנחנו פה, צריכים לחיות. קטונתי מכל החסדים. This is for you, Batami. שעשית אל
Thank you.